גם הסיבה שהם לא מתפתחים זה בגלל שהם מפחדים ממחירות ללקוחות מזדמנים. זאת אומרת, אם הלקוח בא לך, אין לך בא למכור לו, אבל איך אתה עושה לרדוף אחרי לקוחות ולשווק את עצמך, למכור את עצמך, אין כוח. כי זה אי רצון נגד אי רצון. אי רצון של המוכר נגד אי רצון של הלקוח. למה נגד? אתה רוצה למכור לו. הוא אולי רוצה לקנות, אולי לא רוצה לקנות. הקושי מתחיל בזה שהמוכר, ברגע שהוא ניגש ללקוח, אז הוא מרגיש שהוא כביכול, הוא חסר משהו, הוא צריך ליצור אצלו רצון, שמלכתחילה הוא כבר הוא קיים רצון. אז כביכול הוא עוד יותר מתאמץ. אצל מי? אצל מי ליצור רצון? זאת אומרת, כשהמוכר מגיע ללקוח, הוא מרגיש כביכול שהוא חסר, כביכול שהלקוח צריך לעשות לו טובה, עכשיו שהוא יקנה ממנו, הוא צריך כביכול להתאמץ לשכנע אותו. הוא צריך ליצור רצון, ליצור חיסרון. וליצור משהו חיסרון מלכתחילה זה משהו שזה מקשה ביחס לזה שאם לקוח כבר בא ואומר לך, תשמע, חסר לי, אני רוצה ככה וככה וככה עם משהו מבנה. כאן הוא צריך לעבוד יותר קשה, כי הוא צריך ממש... הוא עובד על החיסרון של מה שחסר לו, לא משהו שחסר ללקוח. קודם כל, מה שהיא אומרת זה נכון. מה היא אומרת? היא אומרת כזה דבר, אם לקוח בא אליך, הוא בא אליך עם חיסרון. איך אני רוצה. כבר אמר, יש לי חיסרון. עכשיו הרבה יותר קל להגיד לו, אוקיי, זה החיסרון שלך, קח את הפתרון. לעומת זאת, אם עכשיו מישהו סתם יושב להנאתו בים, ואתה אומר לו, תגיד לי, אפשר להעניין אותך בלקנות זה? אין לו שום חיסרון, או לא נראה שיש לו חיסרון. ואתה עכשיו צריך להשתמש בחיסרון שלך בשביל ליצור אצלו חיסרון, בשביל לתת לו את הפתרון שלך. ולכן, אם הלקוח בא אליך, אז בעצם אתה פחות צריך לחשוב על החיסרון שלך. אתה אומר, אני ממלא לו את הרצון שלו וזהו, כבר יש רצון, רק צריך, אתה חושב על היתרון שלך ביחס אליו. לעומת זאת, אם אתה בא ללקוח שהוא לא התעניין, סתם מישהו, אתה עושה שיחות תוצאות, אפשר לעניין אתכם במשהו, מה אתה רוצה מבין המכרז? אתה בעצם צריך להתמקד במה אני רוצה ממנו ולא במה הוא רוצה ממני. אז אתה בעצם מתמקד בחיסרון שלך. נכון? כן. עד כאן זה נכון. אבל מה העומק יותר גדול של זה? הסיבה, אני אגיד ככה, הסיבה שבן אדם לא מאושר בחיים זה בגלל שהוא בורח משיחות מחירה יוצאות. אני רוצה לחבר את זה. הסיבה שבן אדם לא מאושר בחיים היא משום שהוא לא אוהב לעבוד במחירות ללקוחות אקראיים שאתה בא אליהם. מה הקשר בין זה שאנשים לא מאושרים לבין זה שהם לא אוהבים לעבוד במחירות? מה הקשר? בין זה שאנשים לא מאושרים, רוב האנשים מאושרים, לא. רוב האנשים אוהבים לעבוד במחירות, לא. נראה לכם שזה אקראי? אולי. אבל מה האמת שזה לא אקראי? מה הקשר בין זה שאנשים לא אוהבים לעבוד במחירות לבין זה שאנשים לא מאושרים? מה השכל שבדבר? זה בדיוק מאותה סיבה שמה שהסברת אני קודם, שאנחנו כל פעם עסוקים בלקנות... לקנות חסרונות שלנו ולנסות למכור אותם לעצמנו. בדיוק אותו מצב. עוד פעם, עוד פעם? זה לקנות חסרונות שלנו. בן אדם קם בבוקר אומר המציאות לא רעה לי. אוקיי. איך זה קשור לזה? אני אומר, אתה רוצה שלא לך רע? לך תעבוד במחירות. אנחנו כל פעם מתאמצים, אוקיי, מה אני אעשה עכשיו? איזה רצון? זה בדיוק כמו שאני מנסה למכור ללקוח משהו, ככה אני מנסה למכור לעצמי עכשיו איזה הנאה או איזה מילוי. וזה התאמצות, כי... מה? זה התאמצות, כי אני כל פעם... כי אנחנו כל פעם... זאת אומרת, אני כל פעם מוכרת לעצמי איזה חיסרון אחר. הייתם שם דבר שרצה להגיד אנחנו ואומרה אני, שזה יפה, אוקיי. אוקיי, אני כל פעם רוצה לשכנע את עצמי, כאילו, אוקיי, אני אעשה ככה, אני מושרת ככה, עכשיו יהיה ככה. אני כל פעם עסוקה בלמצוא איזה חיסרון, לחשוב שהוא ייתן לי משהו. רגע, אבל השאלה היא כזאת, למה בן אדם שיגיד, אני הולך לעבוד במחירות, יש לו אותה סיכוי להיות מאושר? זאת השאלה. מה? שניהם יכולים לעבוד במחירות. אחד יכול לעבוד במחירות לשיחות נכנסות, אחד לשיחות יוצאות. בשניהם הוא אתה מעביר את הסם בשווה. למה בן אדם שילך לעבוד ב... אחת הדרכים להיות מאושר, מי שרוצה להיות מאושר צריך לעבוד במחירות בשיחות יוצאות. אתה צריך לקחת מוצר... מה זה בשיחות יוצאות? שיחות, יש במוגש נגיד מוקדי מחירות, okay. שאולך בוא תעבוד במחירות, ואז אתה אומר, רגע, זה שיחות נכנסות או שיחות יוצאות? מה זה שיחות נכנסות? שמישהו מתקשר שלום, אני רוצה להצטרף, okay. ואז אתה צריך לשכנע אותו לקנות כמה שיותר. Okay.
שיחות יוצאות לשלום, ראינו שבעבר עשית זה וזה, אפשר לעניין אותך? זה נקרא שיחות יוצאות, שיחות נכנסות. יש, אתה מוכר חנות בגדים, אם מישהו נכנס, זה, ויש, אתה צריך עכשיו, את נגיד צריכה ללכת, אפשר לעניין אתכם בזה ובזה, אפשר להציע לך ככה וככה, הוא לא פנה אליי בכלל, זה נקרא יוצא. שיחות יוצאות בדרך כלל לא עובדות אצל... שיחות יוצאות לא עובדות בדרך כלל אצל רוב בני אדם אצלנו. אצל רוב בני אדם שאת מכירה. רוב בני אדם שאני מכירה. כן, דרך אגב, רוב האנשים שאת מכירה גם לא מאושרים, נכון? נכון. יש קשר בין הדברים. מה הקשר? כי לא בשיחות יוצאות. כן, כן, תתפלי. אם האנשים שאת מכירה היו, אם נגיד את לדוגמה, היית אומרת, מעכשיו אני פחות מתעסקת בלמכור לאלה שבאים, כל יום אני מקדישה שעתיים שלוש, ללכת לעשות עבודה של שיווק שאני דוחפת את עצמי. אבל מה זה יתן לי? איך זה יעשה אותי מושלת? זה השאלה שלי. איך זה יכול לפתור? כאילו עם לא כל הזמן. אה? תרמל להתמודד עם הלא. יש בזה שכל, נכון. מה השכל שבדבר? בוא נחשוב על השכל היותר גדול. שהמציאות כאילו שאתה לא רוצה אותה. שאתה הופך את הלא אפשרי לאפשר. אתה לומד להתמודד. גם נכון. מה אתה אומר? תמשיך. אתה לומד להתמודד לקבל את המציאות, גם שהיא יכולות לרצות אותה. עכשיו אני אסביר את זה, תסתכלו בעיקרון. ברגע שיש לך לקוח שבא אליך לקנות, יחסית קל לך למכור, כי אתה חושב, יש סיכוי שאני אמכור לו. אז תראה, שברגע שאתה אומר למישהו תקנה, יש סיכוי שאני איתך לא רוצה לקנות. יש סיכוי. סיכוי שאני איתך לא רוצה לקנות. אם אני אגיד לך שהוא לא רוצה לקנות, אתה תרגיש רע. כי אתה אמרת, אני רוצה למכור, אמר לך, לא רוצה לקנות. יש סיכוי שתרגיש רע. סיכון, אוקיי, אבל אם הוא בא אליך לקנות, אז במקרה כזה יש הרבה פחות סיכון שתרגיש רע. למה? כי הוא רצה. עכשיו, לעומת זאת, אם נגיד מישהו יושב לו סתם להנעתו בבית, רואה טלוויזיה, ואתה פתאום מתקשר אליו, תגיד, אתה רוצה לקנות? יש סיכוי גדול מאוד שהוא יגיד לך, לא רוצה לקנות. ואז יש בעצם סיכון מאוד גדול שאתה תיפגע. זה לא רוצה, אי. נכון, אתה תרגיש פגוע, ושל אוהבים אותך, ושל דוחים אותך, וכו' וכו'. עכשיו, למה אנשים לא מאושרים באופן כללי בחיים? בגלל שהם בחיים באופן כללי, למה אנשים לא מאושרים? בגלל שהם מפחדים לנסות לעשות דברים שהם חושבים שהם בלתי אפשריים עבורם. הסיבה שבן אדם לא מאושר בחיים היא משום שהוא מפחד לנסות לעשות דברים שהוא חושב שאין סיכוי שהוא יצליח להשיג אותם. זאת אומרת, ככל שהמציאות תגיד לי יותר לא, אני אהיה יותר מאושרת? לא. יש סיכוי שאני אהיה יותר מאושרת? לא, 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 תמר. הסיבה שאנשים לא מאושרים זה בגלל שהם לא מגשימים את הרצונות שלהם. ולמה בן אדם לא מגשים את הרצונות שלו? אז כי יש חלק גדול מהרצונות שאומר, אין מצב שאני אשיג את הרצונות שלי. אז הוא מוותר על הרצונות, ואז הוא לא מאושר, כי הוא לא באמת, הוא לא באמת ויתר על הרצונות, הוא עדיין רוצה, רק הוא חושב אין מצב שאני אשיג את זה. אותו דבר בדיוק זה הסיבה שאנשים לא רוצים למכור לנגיד שיחות יוצאות בדימוי. למה? כי בשיחה, מה הכוונה נגיד שיחות נכנסות? שיחות נכנסות, לצורך העניין הזה אומר, יש מטרה, אני חושב שאני אשיג אותה, אני מנסה. אם יש מטרה שאני חושב שאני לא אשיג אותה, אני לא מנסה. זה העניין. זה ההקבלה של התהליכים. עכשיו, ללכת למכור מוצר לאנשים שאין סיכוי שיקנו אותו ממך, זה בעצם להתמודד כל פעם מחדש עם משימה בלתי אפשרית. וזה מפתח אצלך את היכולת לקחת דברים בלתי אפשריים ולהפוך אותם לאפשריים. בצד האמת, כל דבר שהוא בלתי אפשרי ואתה מנסה לעשות אותו, זה מקרב אותך לאושר. כל דבר. האושר של הבן אדם יגיע כשהוא ירגיש שאין שום דבר בעולם שהוא לא יכול לעשות. אתה רואה קיר? כן, אתה יכול לעבור דרכו? לא. זה גורם לך לא להיות מאושר. ואתה תמודע, אתה אומר, איך אני יכול להיות מאושר? תראה, אני לא יכול לעבור דרך קיר. יש לי חיסרון. האושר של הבן אדם יבוא כשהוא ירגיש שהוא יכול לעשות הכל. ולכן, מצד האמת, אתה צריך לקחת את הקיר ולמצוא את הדרך לעבור דרכו. אבל גם במצד... שרת. מצד האמת, את צריכה למצוא דרך לעבור דרך הקיר. אוקיי, אבל באמת מסוים... אלא מה, אז למה אני לא אומר... אז למה אני לא אומר, תנסה לעבור דרך קיר? למה אני אומר, תנסה למכור מוצר למישהו שלא רוצה לקנות? כי אם נגיד, תנסה למכור לעבור דרך קיר, יגידו לי, זה בטוח לא אפשרי. אז אנשים, כל כך קטני אמנה, שאתה, אין אפשרות. אוקיי, אז תלך למשהו שאתה אומר, אולי יש אפשרות.
ככל הרעיון בסופו של דבר, אתה צריך מסוגל לעשות הכל. לאכול בלי לאכול לדוגמה. אתה יכול לאכול בלי לאכול? לא. אוקיי, אז אף פעם לא יכולה להיות מושלמת, העיקרון שתדעי, כי תמיד תגידי טוב, אבל אני לא מושלמת, אתה לא יכולה לאכול בלי לאכול. אה? אני אומר לכם שבן אדם, האושר שלו יגיע... מי שרוצה לוותר על אוכל, נראה לי שאף אחד לא רוצה. עוד פעם. כל אחד היה רוצה לוותר על זה שהוא חייב לאכול. לא, בן אדם לא היה רוצה לוותר על אוכל, הוא היה רוצה לוותר על המחויבות לאכול. רוצה לאכול, אבל לא רוצה, את חייב לאכול. אוקיי. את חייבת לאכול, את לא רוצה לאכול. כן, אבל אם הייתה תחושת רע, אז... היית אוכל בשביל הכיף. זה לא היה אכפת לי להשתחרר מהמחויבות הזאת, אבל ברגע שיש לי את התחושת רע, אז זה כבר... אני לא אמרתי לא לאכול. אמרתי שיהיה לך אפשרות לא לאכול, לא בא לך. נגיד מישהו יגיד לך, נפטר אותך, ואז לא יהיה לך מה לאכול. את אומרת, לא אין לי בעיה. אה, כן. מה, את מנהל עליי? כן. אם תעשי ככה וככה, נזרוק אותך לכלב, בצינוק, כולה נביא לך אוכל. כן. מה אכפת לי? כן, נכון. נכון. הלאכול הזה זה קטע רציני. בן אדם לא צריך לאכול, עד כמה אתה נפטר לו? הדבר הראשון שאתה בשבילו, אתה עובד בשביל האוכל. לא צריכים לצאת לעבוד, לא. הדבר הראשון שאתה עובד בשבילו, אתה עובד בשביל הרבה דברים, אבל המחויב, הכי מחויב, זה אוכל. יותר מחר אפילו מבית, אתה אומר, אם לא אני מספיק כסף לבית, לפחות כסף לאכול. בית בלי לאכול לא יעזור, לאכול בלי בית זה יעזור. לכן אוכל זה מחויב אולטימטיבי, אם אתה לא חייב לאכול, אתה לא חייב לעבוד יותר. בכלל לא חייב לעבוד, יכול לטייל בעולם. יש עושים את זה, לא כזו. בלי לאכול בכלל? גם לישון. עכשיו, מה הם לא עושים? בלי לנשום. לנשום. הם עושים את זה גם כן? אומרים לנשום? רגע, מי עושה? עכשיו אם נגיד לא היית... שקר כלשהו. עכשיו בוא נניח נגיד שלא היית צריך לנשום, היית יכול לטייל בחלל. היית יכול לטייל בחלל בלי לנשום? מה הייתי יכול? לטייל בחלל. למה אתה לא יכול לטייל בחלל? אתה צריך אוויר, חמצן. לא רק זה, אגב הייתי נשרף או רופא, או מתפוצץ או... כן, גם זה צריך לטפל בזה. גם זה צריך לטפל, שאחד הסיבות שאתה תוכל לעמוד באש, אתה יכול להיכנס לתוך אש בלי שיקרה לך כלום? לא, אז הנה עוד פעם, חוסר יכולת. זה לא מוחלט. אני מסביר לך, אדוני, שעד שאתה לא תהיה מסוגל להיכנס לתוך אש ולצאת משם בחיים, ולהרגיש כמו קודם, עד שלא תהיה מסוגל לכרות בלי לנשום. אני לא מאושר. לא תהיה מאושר. רגע, אפשר לפתור את זה. אם זה לא מקובל עליך, מקובל עליך. אתה בבעיה. כי זה החוקים. אפשר לפתור את זה אם אתה... ולמה? בעיקרון פשוט, כי אם את כל זמן שאתה תרגיש מוגבל, אתה תרגיש חיסרון. אין מה לעשות, אתה תמודע בן אדם. דרך אגב, האדם, אחת הדוגמאות לראות שבן אדם לא שלם עם החיסרונות האלה, זה שהוא כמה ממציא. הוא ממציא חליפה להיכנס לאש, הוא ממציא חללית לנסוע לחלל, הוא ממציא טכנולוגיה לראות מה יש מאחורי הקיר. למה הוא ממציא טכנולוגיה לראות מה יש מאחורי הקיר? כלומר, אני חייב למצוא דרך לדעת מה יש שם. זה מציא טכנולוגיה שתשקף לו משהו מאחורי הקיר. אבל בעולם אידיאלי, אם זה תלוי בבן אדם, אני רוצה שיהיה לי יכולת לעבור. אבל לא רק שיהיה לי יכולת לעבור, גם שיהיה לי יכולת להגביל שהשני לא יכול לעבור, שרק אני יכול לעבור. כן. אבל גם שאם תוכל לעבור, להיות בחלל, בלי למות, לעבור דרך אש, לעבור דרך קיר והכל... אתה איזה חופשי תרגיש? לא, אתה עדיין תהיה תלוי בגוף. וגם לא להיות תלוי בגוף. אתה תלוי בגוף? וגם לא להיות תלוי בגוף. אני מסביר עכשיו, למה אני לא אומר לבן אדם, תקשיב, אתה צריך להתחיל להתרגל לעבור דרך קירות, לעבור דרך אש, לא לאכול, לא לנשום. למה אני לא אומר את זה? כי זה יגיד, תקשיב, זה לא אפשרי, אין טעם לנסות בכלל. באמת, נסה לעבור דרך הקיר. לא יכול, זאת אומרת, לא אפשרי. אז מה אומרים לך? אומרים לך, טוב, בוא ניקח משהו אחר. ניקח משהו שאתה חושב שהוא לא אפשרי, אבל אתה אומר, אולי הוא כן אפשרי. נגיד לדוגמה, נגיד למכור... מוצר למישהו שלא רוצה לקנות אותו, שאתה חושב כרגע שהוא לא רוצה לקנות אותו. עכשיו... זה חשוב אם מכרת לו את זה בסוף? כן. זה חשוב? כן, אם לא מכרת לו, זאת אומרת שלא הצלחת. את ניסית להתחמק, נכון? לא. את ניסית לקבל הקלה במוצר, להגיד... מה שחשוב זה שניסיתי. לא, העיקר ניסית. לא. מה שחשוב זה שתצליחי. מבחינתי תמכרי לו גם בלי... מה שיותר חשוב זה שתמכרי לו. לא אכפת לי איך, תמכרי לו. כי רציתי לעשות עוד יותר קשה, חוכמה זה להצליח, זה לא אגיד ניסיתי. אבל איזה הרגשה? לא, גם הניסיון עצמו הוא סוג של... מה? גם הניסיון עצמו הוא סוג של... זה לא משנה איזה שיטה, אתה
לשקר. ניסיון עצמו, זה כל שיטה. לא, ובלי לשקר. כי זה כבר לעשות יותר קשה, ובלי לשקר. גם בלי לתת לו חינם. ובלי לתת לו חינם. ולרמות. ובלי לרמות. כמה שיותר, כמה שהמשימה... כמה שהמשימה יותר קשה, בלי לתת לו עכשיו שהוא לא יכול לסרב לה. כמה שהמשימה יותר קשה, ככה יותר טוב. כשאתה רוצה למכור לו במאה, הוא אומר לך, לא, אני רוצה שלא תחת משהו. יפה. כן, כן, כן. מה? אתה צריך להגיע למצב, למכור, שכשאתה אומר לו, זה אומר לך כמה זה עולה, אתה אומר לו מאה, אומר לך, עזוב, זה זול מדי, אני רוצה את ה-150. עכשיו אני מסביר עוד פעם, הסיבה שבן אדם לא מאושר, היא משום שהוא לא ממלא את הרצונות שלו. מה הסיבה שבן אדם לא ממלא את הרצונות שלו, היא משום שהוא לא מנסה למלא את הרצונות שלו. מה הסיבה שבן אדם לא מנסה, היא משום שהוא חושב שהוא לא יכול למלא את הרצונות שלו. כמה דברים את חושבת שאת יכולה, שאת לא יכולה, שאת רוצה, ואת אומרת, לא יכולה. אז את נשארת עומד, ואת לא מאושרת. אבל אם היא אומרת, אין, יש לי רשימה, אני עכשיו אמלא את כל הרצונות. אין דבר כזה לא יכולה, אני אמצא את הדרך למלא כל הרצונות. למרות שזה נראה לא אפשרי, נמצא את הדרך. אם בן אדם באמת ירצה משהו, הוא יוכל להשיג הכל נקודה. אם הוא ירצה. כן. אפילו מחויב מצד ההגדרה. למה זה מחויב מצד ההגדרה? כי מצד ההגדרה, אם יש משהו שאתה רוצה ואין לך, אתה בחיסרון, לא? אז תגיד, אולי אני מצא דרך, אולי אני אתפטר מהרצונות בכלל. אז אני אספר לך, להיפטר מהרצונות זה יותר קשה מלעבור דרך קיר. הבנת? זה הקטע שלי, להיפטר מהרצונות, לא לרצות בכלל, זה יותר קשה מלעבור דרך הקיר. כי לעבור דרך הקיר, ברמה הלוגית, אולי אני אמצא את הדרך, אולי אני אמצא דרך, יעבור. אולי אני אמצא דרך לא לנשום. אבל לא לרצות זה כמו לא להיות חסר. עכשיו איך אני יכול לקחת משהו שקיים ולהפוך אותו ללא קיים? זה יותר קשה מלעבור דרך קיר, כי זה, לעבור דרך קיר זה שינוי מיש ליש. יש פה, יש שם, אבל להפוך מיש ל... אבל זה, אתה אומר לא להיות קיים, זה להפוך מיש להם. כל מה שאמרתי, להיכנס ליש, לא לנשום, זה הכל מיש ליש, זה צורות. מצורה לצורה, צורה צורה. פה זה מצורה למהות. זה מצורה לאין צורה. יש כאן משהו יפה, כאילו, למה בעיניו? אני רואה את מצד הסבל נשמע קשה. נכון. עכשיו, ואיך אפשר לעבור דרך קיר? איך אפשר לעבור דרך קיר? איך אפשר למכור למישהו מוצר? שהוא לא רוצה לקנות, איך אפשר לגרום לקיר לקנות ממך מוצרים? כן, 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 אתה אומר, אני עכשיו אגרום לקיר הזה להביא, להוציא כסף ולקנות את המוצר. מה אתה צוחק? אוקיי, בסדר, כשאתה תגיד לי שאתה לא מאושר, אני אצחק עליך אחר כך. אני אצחק, אתה לא יודע, נכון. אותך כרגע. אותי מצחיק מאוד. יפה, גם אותי מצחיק מאוד שאתה לא מאושר, אתה יודע? יפה, עכשיו, אני סתם, אני אסביר, תראו. הדרך לפתור את השאלות האלה היא על ידי שמפעילים פה. במוח יש את הפתרון לכל השאלות בעולם. המוח פה יכול לפתור את כל השאלות בעולם, כל הבעיות יכול לפתור. אם אתה תהיה נחוש, תגיד, אני רוצה להשיג מטרה, ואני אשיג אותה בכל מקרה, אתה תשיג אותה בכל מקרה. אתה תפעיל את המוח מספיק, והוא ימצא לך פתרון לכל בעיה בעולם. אם תרצה לפתור את הבעיה, ולא משנה מה הבעיה. הבנתם את הסיפור? עכשיו, אתה לא באמת חייב למכור, אוקיי, מה עולה מהשיחה הזאת? אתה לא באמת חייב למכור את המוצר להוא שלא רוצה לקנות. אבל אתה כן חייב לדעת שבשביל להצליח... לא, כן, אבל קודם כל אתה חייב לדעת שאתה יכול, נכון. אבל אם אנחנו, אתה לא חייב לבוא דרך קיר, אתה חייב לדעת שיש לך את האופציה. אבל בנוסף לכל זה, אתה גם לא חייב עכשיו בפרקטיקה ללכת למכור למישהו. אבל אתה כן חייב לבדוק איזה רצונות יש לי,
מה אני חושב שאני לא יכול לנסות להשיג את זה? זה כן. הקטע של הלמכור זה היה דימוי ללהשיג רצונות שאתה חושב שבלתי אפשרי להשיג אותם. הלמכור זה הדימוי להשיג רצונות שאתה חושב שבלתי אפשרי להשיג אותם. אתה צריך לבדוק איזה מטרות יש לי בחיים, מה אני חושב שבלתי אפשרי, לרשום את כל הרשימה. עכשיו, אם הייתי כל יכול, איזה מטרות היו לי? אם עכשיו אני מחד, אתה יכול לעשות הכל. מה שאתה רוצה קורה, הכל, את האלוהים. איזה דברים היית עושה? יפה. עכשיו אתה צריך לעשות הרשימה, מה אני חושב שבלתי אפשרי? מה אני חושב שיותר אפשרי? זה להתחיל לעלות את הרף. כל פעם כמה שנראה לך יותר לא אפשרי, יותר אפשרי לנסות לעשות את זה. ככה אתה תגלה את היכולות שבתוכך, עד שתראה שאתה יכול לעשות הכל. רגע, אם הייתי יכול להפוך... אם היית כל יכול, איזה דברים אני אגיד היית עושה? הייתי מבטא את הרצון. למה? כבר היית אומר, אני משאיר את הרצון וממלא אותו. אתה כל יכול, לא? אם היית כל יכול, מה היית עושה? מבטל את הרצון, למה אני מבטל אותו? היית אומר, אני משאיר את הרצון וממלא אותו. הוא עושה שיהיה לי טוב בלי רע, נגיד. אני חושב שהוא יתמלא מהלא מגישתו איזה שם. יפה, לדוגמה. עכשיו, אני אומר, תיקח את הרשימה, תדרג לך אותה, ותתחיל להיות אותה. אבל אתה תלוי ברצון עדיין? לא, אז לא להיות תלוי ברצון, זה כן. לא להיות תלוי, לא צריך לבטל אותו. הייתי אומר, הייתי מבטל את התלות בו. זאת אומרת, הייתי מבטל את התלות ברצון, זה כן. לבטל אותו למה? לבטל את התלות בו. אוקיי, יפה, תתחיל להציב מטרות, וכשנראות לך בלתי אפשרות, תנסה לכבוש אותן. עכשיו אני אתן לכם עוד זווית למחשבה על הדבר, שיש פה משהו מאוד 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 מעניין. מהיבט מסוים ניתן לומר שדברים שאתה לא יכול להשיג אותם, לא בטוח שתוכל להשיג אותם. אבל הדבר היחיד בעולם שאין שום אפשרות בעולם שתשיג אותו, הוא הדבר היחיד שאתה יכול להשיג אותו, ואם תשיג אותו, אתה תראה שכבר השגת את כל שאר הדברים. עוד פעם, לא בטוח שאתה יכול להשיג דברים שאי אפשר להשיג, או שנראה לך שאי אפשר להשיג. אבל הדרך להשיג את כל הדברים, תראו, יש פה שכל אחר עכשיו. השכל שאמרתי קודם, זה תתחיל מהדברים הקטנים, תעלה את הרף, תבדוק מה אני חושב שאני לא יכול, תתאמץ. מה אני חושב, מה אני רוצה ואני חושב שאני לא יכול, תעלה את הרף של עצמך. תגיד, מה אני חושב שאין מצב שאני יכול, יפה, זה אני רוצה. כל פעם תעלה את הרף, תרים את הרף עוד ציפה. עוד טיפה, אוקיי? אבל אני אומר דבר, עכשיו אני אומר כיוון אחר. אני אומר, במקום להתעסק בלעלות את הרף, לעלות את הרף, כי זה עד לסוף, תעשה דרך אחרת. תגיד, מה הדבר שאין שום אפשרות בעולם, כלשהי, אפילו לא תיאורטית, שאני יכול להשיג אותו? למה אתה לא יכול להשיג כלום? כלום ממש נהיה. אני לא יודעת כלום. אוקיי, להשיג כלום, נגיד. לא, שאלה מה זה אומר. להפוך לכלום. להיעלם? להיעלם בפריזה? לא, זה אפשר עוד. להיעלם? זה אפשר. ב-100% ולא לחזור? זה אפשר. אבל אז אתה חוזר. יש דברים יותר קשים מזה. מה הדבר הכי קשה בעולם? עכשיו בעיגון ברמה הלוגית, מה הכי קשה בעולם? הדבר מגיבור פה. יפה. מה זה אומר? זה אומר? שכל מה שאנחנו לא יכולים, ההיפוך של זה, זה מה שאנחנו יכולים. תראו, כל מה שאני אומר לכם, רבי נחמן אמר ככה, העולם אומרים שאין צריך לבקש גדולות דייקה, בן אדם לא צריך לחפש דווקא את הדברים הכי גדולים. תסתפק במועט, תהיה שמח בחלקך, תרוויח עוד 1,000 שקל בחודש, מספיק. רבי נחמן אמר, לא, אני אומר צריך דווקא לחפש את הכי גדול. עכשיו יש אנשים שאומרים, בעסקים, שאומרים, מה אני צריך להיות הכי עשיר בעולם, שכל הכסף שבעולם יהיה שלי? לא קודם כל נסתפק בזה שנרוויח עוד ככה, עוד 10%, עוד 20%, אבל נגדל עם הזמן. בנכן אמר, זה חשיבה של לוזרים. מצליחן אמיתי אומר, אני רוצה למצוא את הדרך שכל הכסף שבעולם יהיה שלי. כל הכסף שבעולם. צריך דווקא לכוון כמה שיותר למעלה. ורבי נכן אמר עוד דבר, אם אתה לא תלך מראש על העליון, אתה לא תתקדם הרבה בחיים. צריך מראש ללכת על המטרה הכי גדולה שיש. זה כתוב באחד מספר רבי נחמן. עכשיו אני אקריא לכם טקסט נוסף של רבי נחמן, שרבי נחמן אומר כזה דבר בליקוטי מוהר"ן בחלק א' בתורה, איזה תורה? כ"ט. כתוב סיפור, היי גברא, היה איש אחד
ואזל בא איתה, הוא הלך לחפש אישה, ולא יעבל, לא נתנו לו אישה. מהי חזה דאזה לאחד דמידה למיניה? איזה היגיון יש שהוא ילך לאיפה שיותר גבוה ממנו? זאת אומרת, הוא נגיד התחיל עם איזה מישהי, אה, לא מצליח. אמר, אוקיי, אם לא מצליח לידה, אני אלך להכיר איזה דוגמנית. איזה היגיון יכול להיות שאם אתה לא מצליח לבדוד, אתה צריך לדוגמנית? איזה היגיון יש? אז מה התשובה? אז התשובה ככה. שקל סיקתא, הוא לקח סיקה, דצה לטאטה, הוא ניסה לדחוף אותה למטה בקיר, לא נכנסה, לא על. דלה, דצה לאלה על. אז הוא לקח את הסיקה הזאת, ולמעלה הכניס אותה לקיר. אמר, אנמי מטעם ילה בת מזלה. אמר, גם פה אולי פתאום יהיה לי מזלה, אולי דווקא למעלה יש חור. יש שזה לא נכנס למטה, זה לא אומר שזה לא יכול להיכנס למעלה, פשוט למטה אין חור, למעלה יש חור. הבנתם את המשל אני משל, אומרת, זה שלא הצלחתי למטה, אולי כי זה לא מתאים לי, אולי אני דווקא, זה כמו נגיד מלך, שנהיה עבד. והוא התחיל לחפש איזה משרה מתאימה לו, מה, איזה תפקיד הוא יכול לעשות שהוא ירגיש איתו טוב. וכל פעם הוא הרגיש לא מתאים לי, והוא ניסה לשדרג את עצמו, אז הוא אומר, אולי אני לא מצליח בקטן, אולי אני כבר אנסה להיות אלוהים וזהו. וכשהוא ניסה לתולים, בדיוק תפס בינבו. למה? כי אתה כל עוד, כי זה מה שאתה באמת. זאת אומרת, אם אתה מנסה להיות, ואני אומר, אני רוצה להרגיש טוב עם עצמי, אז אולי הפתרון, זה אולי צריך להיות אלוהים וזהו. כאילו, אם אתה היית אלוהים אלה כתחילה, אז זה המקורי. אומרת, הרבה יותר קל, יכול להיות שהרבה יותר קל להשיג את המטרה הכי גדולה, מאשר להשיג מטרות יותר קטנות. כי לפעמים המטרה הכי גדולה היא הכפפה שמתאימה לך. עכשיו, ככה, ואז מה רבי נחמן מסביר? רבי נחמן מסביר פה, ולתקן באות ד' בתורה כ"ט באות ד' ולתקן את כל העבירות בפרטיות הם רבים מאוד. מי שרוצה לתקן את כל העבירות שלו, יש לך עבירות אתה? לא צמת אותי פה, אה? יש לך עבירות, אוקיי. תקשיב, ולתקן את סתם, עבירות זה רצונות. אוקיי, לתקן את כל העבירות, הכוונה להשיג את כל הרצונות, הם רבים מאוד. יש לך כל כך הרבה רצונות, איך אני יכול להשיג את כל הרצונות? וכבד על האדם, וזה איך אפשר שאני אשיג את כל הרצונות, מה אני רוצה, רוצה את זה ואת זה ואת זה ואת זה ואת זה, כל הדברים אתה רוצה. ואי אפשר לתקן אותם, ואתה לא יכול להשיג את כל הרצונות, למה? כי יש דקדוקים ופרטים רבים בכל אב ולאב. כי בכל רצון יש לך גם אני רוצה שזה יהיה בדיוק ככה, ושזה יהיה ככה, ושזה יהיה ככה, יש אין סוף רצונות מה אתה רוצה. לכן, אז מה הפתרון? בגלל שאתה לא יכול להשיג את כל הרצונות, כי יש כל כך הרבה רצונות. הפתרון בכן צריך לתקן כלליות הגידים, שום בחינת ואגיד לכם את בריתו. אתה צריך לעשות תיקון הכללי. יש מושג כזה נקרא תיקון כללי, אתה צריך לעשות טריק שימנה לך במכה אחת את כל הרצונות. ואז על ידי תיקון הבריא שהוא כלליות הגידים, נתקן כל הלאווים שעבר נמשך להם אבנונית, וכו' וכו', ואז הוא אומר, ואז אפילו למקומות צרים ודקים, כי יש מקומות צרים ודקים שאי אפשר לבוא לשם. יש דברים ספציפיים, רצונות ספציפיים, שאין שום אפשרות שתשיג את הרצון הזה, כי אם על ידי תיקון הכללי. יש רצונות מסוימים בחיים, שאין שום אפשרות שתשיג אותם, בלי שתלך לתיקון הכללי שמתקן את כל הרצונות בבת אחת. ומה זה התיקון הכללי הזה? מה זה התיקון הכללי? רגע, ובזה תלוי פרנסה בלי תורך. מי שרוצה להרוויח כסף בלי להתאמס בכלל, בעצם זה תלוי על ידי תיקון הכללי, שזה תיקון הברית, וכו' וכו'. מה רבי נחמן מסביר פה, איפה הוא מסביר את זה? בוא נראה איפה הוא מסביר את זה. מה זה תיקון הכללי? מה רבי נחמן אומר? מה זה תיקון הכללי? כי אם אני יודע תיקון הכללי, בוא נראה איפה הוא כותב את זה. אה? מה אתה אומר? אוקיי, מה אתם חושבים שרבי נחמן אומר? מה זה תיקון הכללי? יש רד ארוחה, חכה רגע. כל הזמן שלא תיקן תיקון הכללי, וזרחים יכול להקפל. טוב, רבי נחמן תכף יגיד פה איפשהו.
בתיקון הכללי הוא תיקון המחשבה. רבי נחמן יסביר תכף, איפשהו פה זה כתוב, צריך לעבור סעיף, סעיף, פסקה, פסקה. תיקון הכללי הוא תיקון המחשבה. ועל ידי תיקון הכללי שמעורר את המוחין, טוב, איפשהו הוא כותב את זה. אוקיי, פה תחפשו, כתוב. תיקון הכללי זה תיקון המחשבה. ואז רבי נחמן אחר כך מסביר פה עוד איזה עניין. הוא אומר ככה, והנה הכלל, יש כלל שצריך לתקן תחילה תיקון הכללי. אם אתה שואל אותך, במה להתחיל בחיים? אני רוצה להצליח בחיים, במה אני צריך להתחיל? במה לעבוד? על המראה, על הכסף, על הביטחון העצמי, על זה, מה להתחיל? ואני אומר, הכלל שצריך לתקן תחילה כתיקון, קודם כל אתה צריך לעשות את התיקון שמתקן את כל הדברים, אחר כך תבדוק את שאר הדברים. ועל ידי זה במילא תוקן הכל בפרט. אתה קודם כל צריך להתחיל ולתקן את הכל, ועל ידי זה תוקן הכל בפרט. ואף שתיקון הכללי הוא גבוה ומרומם יותר מתיקון כל דבר בפרט. אתה אומר, כן, אבל איך אני יכול להתחיל בתיקון הכללי? אבל זה הכי קשה, זה יותר קשה מכל. אם כל זה מחמת שתיקון כל דבר תלוי במוח, מאחר שבסופו של דבר, בשביל לפתור בעיה אחת, אתה צריך לסדר את המוח שלך, נענו להמשיך להפנות מן המוח, ולרומם את המוח אי אפשר כי אם על ידי תיקון הכללי, לכן צריך מלכתחילה ללכת למדרגה היותר עליונה מזה. נענו תיקון הכללי כדי לתקן ולרומם המוח, ועל ידי זה להתקן הכל במילה כנל. אתה צריך לתקן את המוח שלך. אם המוח שלך יעבוד נכון, אם השכל שלך יעבוד נכון, אם אתה תבין מי נגד מי בסיפור, במילה בוא תיפתחו. ואם לא, חבל לך על הזמן. מה הבנו מזה? מה שהבנו מזה... אז מה הייתה כל השיחה הקודמת? מה? כדי להביא את המובן צורה למות. מה הייתה כל השיחה הקודמת? מה הסברת הקודמת? המחירות וזה. שכן, זה אותו דבר, אם אתה רוצה להצליח במחירות, זאת אומרת, אני רוצה ללמוד מחירות, תתחיל למכור לאלה שלא רוצים לקנות. קח מישהו שלא רוצה לקנות, תגיד, אני חייב לגלות איך אני מוכר לו. ויש בזה עוד הרבה שכל, עוד אפשר להסביר, ואיך אני יכול למכור להוא שלא רוצה לקנות, ואיך אני יכול לא להישמר, אבל זה כבר סיפורים אחרים. אבל אני כרגע לא נכנס לסיפור של עוד משמעויות נוספות של הדבר, אני מנסה לחדד נקודה ספציפית. תתחיל במה שקשה לך. מה הכי קשה? בזה תתחיל. אתה הבנת? מה הכי קשה לך ללמוד? סינית, נכון? תתחיל בזה. מה יותר קשה מללמוד סינית? ללמוד סינית בצרפתית ביחד. מה עוד יותר קשה מזה? להמציא שפה. ושכולם גם הכירו בה. מה עוד יותר קשה מזה? תחפש מה הכי קשה, תתחיל משם. קיצור, אם אתה רוצה להצליח... בטלפתיה. מה? דבר בטלפתיה. מה עוד יותר קשה מזה? שאנשים ישמעו אותך בלי שתצטרך אפילו לדבר. בטלפתיה. לא, אפילו בטלפתיה אתה לא צריך לדבר. במקום לדבר איתו בטלפתיה, להגיד לו מסרים, אתה אומר מה אני רוצה שהוא יעשה, והוא עושה, גם בלי שאתה צריך לדבר איתו בטלפתיה אפילו.